שלום כאן אסף ניקודאקטיב, הידעתם שאפשר ללמוד תכנות אפילו בלי מחשב בכלל? יש כל מיני פעילויות שאפשר לעשות עם ילדים שמלמדות אותם לתכנת גם בלי מחשב. Uh, לפני כמה ימים uh, הבת שלי שיחקה איתי משחק והיא עמדה ככה כמו רובוט והתחילה ללכת ואמרה לי שאני צריך לתת לה הוראות מדויקות איך ללכת בדיוק בכמה צעדים ולאיזה כיוון לפנות וזה היה מאוד נחמד ואז חשבתי לעצמי שזה בעצם כמו שיעור ראשון בתכנות יש צד אחד שנותן פקודות שזה המתכנת ויש צד שני שמבצע אותם בדיוק כמו שנתנו לו שזה המחשב ובעצם אנחנו עושים פה את הפעולה הראשונה של מה זה בכלל מתכנת אז הצעד הראשון שאפשר לעשות אפילו עם ילדים קטנים שעדיין צריך לתת להם פקודות מאוד בסיסיות זה באמת ללכת למצוא מקום בבית ולספור נגיד את המשבצות על הרצפה ולתת לו מראות עכשיו תלך חמש משבצות קדימה אז אפשר להגיד להם נגיד חמש קדימה ואז הם הולכים חמש קדימה ואז נגיד תסתובב ימינה ואז הם מסתובבים ימינה ואז להגיד שלוש קדימה וכן הלאה וכן הלאה ככה להנחות אותם להגיע לאיזשהו חדר או לאיזשהו מקום בבית ואחר כך יותר מאוחר כשכבר מתקדמים או שלילד יותר מבוגר אז אפשר לתת אה, את סדרת הפעולות אה, בבת אחת אפשר לתת להם אפילו לכתוב על דף מראש להכין חמש קדימה להסתובב ימינה שבע קדימה להסתובב שמאלה וכן הלאה לעשות סדרה של פעולות לתת להם את הדף הזה עם הפעולות ושהם יקראו ולפי מה שהם קוראים הם עושים ואז זה סדרה של פעולות וכמובן שאם יש באג זאת אומרת אם עשיתי טעות בתור מתכנת אז הילד ייתקע בקיר או ייכנס לחדר לא נכון וזה גם מראה להם שגם בתכנות יש, ב... יש לפעמים תקלות ובעיות וצריך לפתור אותם אז זה אחלה פעילות לילדים מאוד קל ומאוד כיף מניסיון אז תהנו עם זה ואנחנו נתראה בסרטון הבא